אני נון קופרשטיין, חלק מכירים אותי בשם מוג'ו קיד, הייתי עושה מוזיקה למשחקים עד לא מזמן, גם היום קצת. היום אני עובד בווייבס אודיו. מה עוד? היה לי פודקאסט פעם שנקרא מדברים סאונד, עם יחזקאל רז גם, ועוד רבים וטובים. אני רוצה ישר לצלול למה שאני הולך לדבר עליו, שזה מוזיקה אדפטיבית. במקור הכנתי איזה מצגת כזאת שמספרת על מה זה מוזיקה אדפטיבית, אבל בתכלס, עזבו אתכם, אני רוצה להראות לכם פשוט איך זה עובד, וכל מיני דברים מגניבים שאפשר לעשות עם זה. אז אני לא יודע כמה מכם מכירים F-Mod או מוזיקה אדפטיבית בכלל. אוקיי, מגניב. אז F-Mod זה בעצם דרך לעשות מוזיקה שהיא מבוססת על איבנטים ועל כל מיני משתנים. למשל, אם אתה משחק משחק, אתה הולך בסבבה שלך עם הנשק, הכל רגוע, אתה עם הנשק, ויש מוזיקה רגועה מן הסתם. אבל פתאום קופץ עליך איזה אויב שאתה אמור להרוג כביכול, ואתה רוצה להביע את זה שהיא הולך להיות יותר אקשן. אתה לא יכול פשוט להתחיל טרק חדש, אלא אתה צריך לעשות איזשהו מעבר, ו-F-Mod מאפשר לך לעשות כל מיני מעברים חכמים של... אם אתם רואים את הלוגיקה פה, קצת קשה לראות אותה, אבל תאמינו לי שזה מה שקורה. יש כמה משתנים שאני חושף אותם, ואני בעצם משדר אותם מיוניטי, שזה מה שהרבה מאוד אנשים משתמשים בו כדי ליצור משחקים. אנחנו רואים פה איזשהו משחק של טנקים, ויצרתי איזשהו משהו שככל שאני מתקרב בין הטנקים, המוזיקה הולכת להשתנות. רגע, שומעים? אוקיי. אז בואו נגדיל שנייה את החלון הזה. אוקיי, טנקים. וכשאני מתקרב, המוזיקה נהיית קצת יותר, וואו, חזקה. אבל גם אתה יכול לשנות כל מיני דברים בלופים של המוזיקה, בכל מיני אפקטים. ועוד משהו שעשיתי פה למשל זה שכשיורד לך ה-health, אז יש כזה distortion ופלנג'ר וכל מיני דברים שמוכלים על ה... אוקיי. הבנתם את הקטע בערך, ואחד הדברים שאנשים הרבה פעמים מדברים בהקשר הזה, זה על מוזיקה אדפטיבית אופקית ואנכית. וזה קצת מבלבל, אבל מוזיקה אדפטיבית, אם אתם מסתכלים על, כמו שאנחנו מסתכלים פה, או על הדו שלכם, אם אתם באבלטון או בלוג'יק או בכל דבר אחר, אם אתה רוצה ליצור מוזיקה אדפטיבית אופקית, זה אומר שהלופים שלכם, זאת אומרת, מה שאתם מנגנים, הולך להשתנות בהתאם לסיטואציה. ומוזיקה אדפטיבית אנכית אומר שאשכרה הערוצים הולכים להשתנות, או האפקטים על הערוצים. אז אלה שתי גישות שונות שאפשר כמובן לשלב אותם, גם עם F-Mod וגם עם כל מיני סקריפטים. ואני רוצה לראות לכם משהו קצת יותר מעניין, שעשיתי, האמת, לא מזמן. אני מקווה שאני אצליח להסביר בדיוק את כל מה שקורה פה. אבל הנה אבלטון המוכר והטוב, כולנו אוהבים אותו, אני חושב. ויש לנו פה איזשהו מכשיר, בואו נראה אותו. איפה הוא המכשיר? אוקיי. יש פה איזשהו מכשיר שמשנה את הסולמות ומשנה את האופי של המוזיקה והצלילים לפי כל מיני פרמטרים שנמצאים פה. אז יש לנו פה אטמוספיר, ברייטנס, לנגת' של התווים, ויש לנו פה צ'יין סלקטור, שבעצם משנה אם הסולם הולך להיות סולם רגיל, סולם מינורי, הרמוניק מיינור, אהבה רבה, שזה כאילו סוג של סולם חיג'אזי כזה, אלטר, כל מיני דברים, ואני אתן לכם איזושהי דוגמה לזה. רגע. ניקח נניח את... אוקיי. וואו. אוקיי, עכשיו אני הולך לשנות את ה-Chain Selector הזה, ואני הולך לנגן את אותו דבר בדיוק. אוקיי, אז הסולם משתנה לפי איזשהו משהו שאני משנה פה. זה עד כאן, אני חושב שאולי אני לא מחדש לכולכם יותר מדי, אבל בואו נפתח פה איזשהו... אגב, כאילו, אם אני לגמרי מדבר, כאילו, אם אני לגמרי מדבר ג'יבריש, תשאלו אותי שאלות, כי אני לא יודע פשוט כמה מכם באמת
מכירים את הדברים האלה, את Ableton, את Unity, את F-Mod, אבל Unity זו תוכנה שמשתמשים בה כדי לעשות משחקים, F-Mod מוזיקה אדפטיבית ו-Ableton מוזיקה. האמת, F-Mod זה אחלה תוכנה, אבל יש לה מגבלות משלה, והיא נחמדה מאוד כדי לעשות כל מיני אבנטים ודברים מבוססי אבנטים, אבל יש לה כל מיני דברים שפחות נוח לעשות איתם. למשל, להחליט על הסולם שאתה מנגן בו. ודווקא זה באבלטון מאוד מאוד נוח. בעצם מה שקורה פה זה שאני מאלץ את התווים בסולם ליפול לסכמה מסוימת. אז אם אני בסולם מז'ורי ואני מנגן בדו מז'ור, אז זה יהיה רק התווים הלבנים. ואם אני עכשיו מאלץ את זה להיות natural minor, אז זאת אומרת, גם אם אני נגן מי, זה יצא מי במול. אז השאלה הייתה, איך אני מגדיר את השינוי הזה בסולם בתור שינוי אופקי או שינוי רוחבי? אני הייתי רואה את זה, האמת, בתור שינוי רוחבי, זאת אומרת, בתור שינוי אופקי, אבל אני חושב שזה איפשהו קצת נופל בין הכיסאות. אולי לא, יכול להיות שאנשים יחלקו איתי פה על זה, אבל בסופו של דבר, אני לא יודע כמה זה משנה. אז אני אספר לכם בגדול על הדבר הזה, זה איזשהו משחק שעשיתי באיזשהו אקאטון. הוא לא בדיוק משחק, כי אין לו ממש פואנטה, ואתה לא צובר נקודות ולא שום דבר. יש לך, אתם עוד מעט תראו את זה, יש כל מיני בועות שנמצאות באיזשהו חדר, ואתה יכול לשלוט על הכוח משיכה של הקירות וליצור עוד בועות. וזה זה. אוקיי. אז אני יכול ליצור פה, אתם רואים את זה פה, כן. אולי אני אגדיל את זה עוד קצת. ועכשיו מה שקורה זה שהמספר של הבועות, כמה בועות שיש, הולך לשנות את המשתנים באבלטון. זאת אומרת, זה הולך לשלוח מידי של control change לאבלטון, וזה הולך לשנות דברים באבלטון. אז עכשיו אנחנו יכולים לקחת את הקבצים האלה. ואני אשים אותם פה. ובואו נראה. ועוד משהו שהולך לשנות את זה, זה הכוח משיכה של הקירות פה. אז קצת הזוי, אבל bear with me. אתם יודעים מה, בואו נעשה כזה דבר. רגע. הופ. עכשיו אני אקח את הסאונד פלייר שלי, ואני אגיד לו לא לנגן את המוזיקה, כי אנחנו שומעים פה בעצם שתי מוזיקות, שאחת מהן היא באה מהאבלטון, ואחת מהן באה מהיוניטי. בואו נראה את זה. איפה זה נמצא? F-Mod Manager. בואו נעשה כזה דבר. אוקיי. Back in business, כן? כן. אוקיי, אז יש לנו פה בועות. עכשיו, כל פעם שאני מפוצץ בועה, זה מנגן איזשהו קליפ אקראי מתוך השישה קליפים הראשונים פה. ואני יכול כמובן לשנות את הדברים שאמרנו מקודם, גם את הסולם. אולי אפשר לראות שזה יראה את זה? אוקיי. אז אני משנה פה הדברים ואתם יכולים לראות את אלה משתנים בהתאם לכוח משיכה של הקירות בתוך המשחק. אז זה נניח אחראי ל-note length, ואם אני אשנה את זה שמאלה, אז יהיה לנו יותר note length. לא, לא, כן. בוא נראה. אוקיי, ניצור עוד בועות. כן, זה קצת הזוי וזה קצת מוזר, אבל הנקודה האמיתית פה היא שאתה יכול ליצור מערכת של יחסים הדדיים בין המשחק שלך למוזיקה שלך. אתה יכול ליצור דברים שהמוזיקה שלך תשפיע על המשחק שאתה משחק, ושהמשחק ישפיע על המוזיקה שאתה משמיע. בוא נראה רגע. אוקיי. אוקיי. רוב הזמן שאני כותב מוזיקה למשחקים, אני אכתוב סקריפטים משלי שמשנים את המוזיקה בריל טיים. זאת אומרת, אני אצטרך אחרי זה לקחת את הלוגיקה הזאת שהשתמשתי בה, וממש לכתוב אותו בסקריפט. איך אני עושה את זה? אשכרה דרך היוניטי עם כל השיט הזה, כאילו. אבל...
כן, כן. ואתה הרבה פעמים צריך לכתוב דברים, אם אתה רוצה לעשות מניפולציות על, על הצילים שלך ועל המוזיקה. זאת אומרת, ביוניטי יש מערכת נהייתה בזמן האחרון די מדהימה של, של סאונד, אבל היא לא מושלמת. וכל דבר שאתה תרצה לעשות שהוא קצת יותר מורכב ממה שהם יוצרים שם, אתה תצטרך לכתוב אותו בקוד. היתרון של זה, זה שבאמת ברגע שאתה קצת פחות מפחד מזה ואתה מתחיל להתנסות עם זה, אתה מבין שהרבה מאוד מהדברים שנראים לך מאוד מסובכים, אתה יכול לתאר אותם בלוגיקה מאוד מאוד פשוטה. ולפעמים גם המגבלה של היכולות שלך תשפיע על המוזיקה שאתה תכתוב, שזה גם מגניב, כאילו, בסופו של דבר, לא מזמן עשיתי איזה משחק שיש לך מוזיקה שמתנגנת ברקע, וכשאתה נכנס לאיזשהו חדר, אתה רוצה שיהיה עוד איזה צליל שנמצא מעל זה, ולעשות פייד חכם ביניהם. כל הדברים האלה זה דברים ש... אתה יודע, בתור מוזיקאים לפעמים אנחנו לוקחים אותם כמובנים מאליהם, ופתאום אתה צריך לכתוב את הקוד של הדבר הזה. זה די מגניב, כאילו. כן. אני בעיקר C-Sharp, סתם כי זה הדבר שהכי נוח לי לכתוב בו, אבל כאילו מה שאני אצטרך, אני אכתוב. כן? כן. כן, אז הרבה... האמת שמה שמגניב ביוניטי ובאבלטון זה שיש לשניהם, כל אחד מהם קהילה מאוד מאוד גדולה של אנשים שמפרסמים דברים שהם עושים, ויש לך אינסוף טוטוריאלים שאתה יכול לראות, ואתה יכול ביוניטי הרבה פעמים לקחת אשכרה סקריפטים כבר מוכנים, לשנות אותם קצת ולהשתמש בהם לצרכים שלך. עשיתי הרבה מאוד טוטוריאלים, ואני עדיין עושה הרבה מאוד טוטוריאלים, ואני גם... מציק המון לאנשים, כאילו היה איזה גיים ג'ם, אני לא יודע כמה מכם מכירים, אבל זה אירוע כזה של משחקים שפשוט יושבים, זה כמו אקאטון כזה, וזה היה גיים ג'ם של שבוע באיזה טירה בשוודיה, פשוט ישבתי ליד מתכנת משחקים ואמרתי לו, פשוט אני הולך לשבת לידך כל השבוע, תגיד לי, תגיד בקול את כל מה שאתה חושב, כאילו, את כל ה... והוא אשכרה ישב כאילו, שבוע שלנו הוא שוודי כזה, בשיא הסבלנות הוא כזה, we are going to write a function that all that it does, it takes this interval, and blah, blah, blah. וכאילו, שבוע שלנו רק מסביר לי דברים, ולמדתי מזה המון, ואני חושב שאיפשהו בענווה הזאת של, של להבין שאתה לא יודע, לדעת שאתה לא יודע, ולשאול את האנשים הנכונים, יש אינסוף, באמת, כאילו, הזדמנויות לידע. אז זה מגניב. טוב, אני מקווה שזה לא היה כאוטי מדי, ואם אתם רוצים, אני אשמח לענות על שאלות באישי, מתי שאתם רוצים, אז תודה רבה לכולכם.